היום סיפר לי שחש לי, נפל נקה. אבא שלו גר בקרניץ, בקריאת קרניץ ורמת גן. הוא הולך להליכה בבוקר. אבא שלו יצור, גדול. עובד עבודה כפיים קשה מאוד שנים. הוא ראה בשתי אופניים חשמליות עם ערבים, נוסעים לכיוון שלו בשיא המהירות. נוסעים להעיף אותו. הוא מסתכל על קולות שמגיעים אליו. הפילו אותו על הכביש. הוא רצה לשבור אותם. אז הוא הסתובב שהוא שכב על הכביש ונתן בעיטה לגלגל של האופניים בכל הכוח כדי להפיל את הערבים ולבוא לשבור אותו. אבל הוא עשה ככה וברח. אז הוא התקשר למשטרה, אמרו לו, למה, איפה הם? אז הוא אמר, אני כבר באתי הביתה, אני אתקשר אליכם. למה התקשרת? הוא אמר, לא לקחתי איתי טלפון. אתם מבינים? זה כבר, זה פה בפנים. כשאין שכל, אין שכל. מי שיודע להכיר אויב, הוא מגדיר אויב. אויב זה איקס. ואויב לא מטפלים. אויב הורגים. אין מה לעשות. רבותיי, אויב הורגים. הבא להורגך, השכם להורגו, זו מצוות עשה מדאורייתא. חייב להורג אותו. ואותנו שיקרו שנים, תואר הנשק, תואר המשק, תואר הגרביים. תסתכלו מה שנהיה לנו. כל זה דעות מפסדות של אנשים שאין להם דעת תורה ואין להם שכל. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כשאנחנו לומדים תורה ואנחנו מתמקמים בתוך התורה, המוח שלנו מתיישר, השכל, הדעת, נהיה דעת נקייה, ואז אתה פתאום רואה דברים אחרת לגמרי. השמיים נפתחו והרי מראות אלוהים. פתאום אני מבין דברים אחרת. פתאום אני אחר. אני לא מכיר את עצמי. אנשים אומרים לי, הרב, אני לא מכיר את עצמי. אני הייתי אחר, הייתי אכזר, הייתי משוגע, הייתי זה, הייתי דעות אחרות. פתאום המוח שלי, וואו, מה קרה? כן, ידידי. עלו דברי כאש, נאום השם מוכפתי שפתה צלע. התורה זה כמו אש. אש, כמו שעושים ליבון לכלי, וזה מוציא החוצה ומפליט את כל הלכלוך, כך זה כשלומדים תורה, זה מתאר את האדם. ובשביל זה אתה יכול לראות אנשים שהיו רחוקים מתורה ורחוקים ממצוות, אבל כשהם ישבו ללמוד מוסר, התנקה להם השכל, אתה לא מאמין שזה אותו אדם.